אני רוצה להזמין את הנואם הבא שלנו, את יובל בר-און, תושב קריית אונו, מנכ"ל חברת הסייבר אלגוטק. ערב טוב קריית אונו. מרגש לראות כל כך הרבה אנשים טובים, אכפתיים ונחושים. שמי יובל בר-און, פעיל במחאת ההייטק, יליד קריית אונו. אני נשוי ואב לארבעה, מייסד שותף ומנכ"ל חברת הסייבר אלגוסק. החברה שלנו מעסיקה 500 עובדים, רווחית ומייצאת ב-300 מיליון שקל לשנה. אני רב סרן במילואים ביחידת בקרה של חיל האוויר. הוריי הם שורדי שואה שעלו ארצה לבדם כנערים שכל רכושם תיק גב. הם עבדו קשה ובנו בית ביישוב שנקרא אז כפר אונו. אמי נמצאת כאן בקהל. לפני כמה שנים חנכתי בהתנדבות תלמידים בבית ספר תיכון בן צבי שנמצא ממש לידינו. פגשתי אותם בכיתה, אתם יודעים, יש שלטים בכיתה, בכיתות, ועל אחד השלטים היה כתובת שמאוד נחרטה בזיכרוני. היה כתוב שם, דברים רעים קורים כשאנשים טובים שותקים. אז אני רוצה להגיד לכם, אנשים טובים, שאתם לא שותקים. ובואו נשמע אתכם בצד הזה בבני ברק ובצד הזה באלעד. אתם מגינים על הדמוקרטיה. הייטק פורח בארצות בהם יש חופש. חברות סטארט-אפ זקוקות להשקעות כשם שעץ צעיר זקוק להשקיה. בלי זה הוא יתייבש. יש משבר בהייטק העולמי. בישראל ההשקעות ברבעון הראשון של השנה ירדו ב-50% יותר מהירידות שהיו בשאר העולם. בחישוב שנתי מדובר באובנן של 20 מיליארד דולר שלא יגיעו לישראל. לא יגיעו לעסקים בקניון פה, לא יגיעו לספר, למסעדות, לתיירות, לנדלן וגם למיסים. ניסיון ההפיכה המשטרית החזיר את ההייטק לרמת ההשקעות של שנת 2017. בתוך 3 חודשים הם חיסלו הישגים שבנינו ב6 שנים. בושה! בהחלט בושה. בושה! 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 במקום להוביל אותנו מחיל אל חיל, הם מובילים אותנו מדחי אל דחי. הם הופכים את הסטארט-אפ ניישן לשאט דאון ניישן. לפי פרסומי משרד האוצר, הכספים הקואליציוניים שראיתם כאן את כל התיבות למה זה מחולק, הם יעלו למשפחה 3 מיליון שקלים בפגיעה בתוצר הלאומי עד שנת 2060. 3 מיליון שקלים למשפחה. אנחנו אסף דיקטטורה. אדם אחד נתן את המפתחות של המדינה לאוסף אנשים קיצוניים ולא ראויים. לאחרונה אמר עליו הפרשן המשפטי של ערוץ 12 גיא פלג, ואני מצטט, גם הימ"מ לא יצליח לחלץ אותו מהרשעה. עמי דרור ממחאת אחים לנשק שכלל את 3 הכ"פים, ותהיה לכם תכף הזדמנות לחזור אחריי. כוח, כסף, כבוד, כלא. כוח, כסף, כבוד, כלא. כוח, כסף, כבוד, כלא. אתם וכל מי שיוצא לרחובות מלמד אותם שיש מגבלות לכוח. לרוב דמוקרטי של 64 חברי כנסת, 53%, אין להם מנדט לכפות דיקטטורה. אין להם מנדט לפגוע בציפור הנפש שלנו. אנחנו במלחמה. שדה הקרב הוא ברחובות וברשת החברתית. היא תסתיים כשנחזיר את המדינה לפסים. לראשונה בהיסטוריה, אנשים מנצחים ברשת החברתית בוטים, מכונות רעל.
וכל הכבוד לכל האנשים כאן וכל האנשים שיוצאים לרחובות ולוחמי המקלדת. גילינו בנו עוצמות שלא ידענו שהן קיימות. גילינו שרוב עצום בעם רוצה דמוקרטיה. אין פה ימין ושמאל. הדור הצעיר הנפלא שלנו התגייס למערכה. אז מה הלאה? כשמחשב לא עובד טוב, מה עושים? ריסטארט. אז אנחנו צריכים לעשות ריסטארט במדינה. אנחנו צריכים לעבור למתקפה. נחזק את הדמוקרטיה הליברלית שלנו, נאגד שוויון מלא בזכויות והחובות, בדיוק כמו שציפי לבני ציינה. כולם יתגייסו לצה"ל או לשירות לאומי. חזרו אחריי, בלי גיוס אין פיוס. בלי גיוס אין פיוס. בלי גיוס אין פיוס. בלי גיוס אין פיוס. באוניברסיטת הרווארד חקרו מחאות שהתרחשו במהלך 100 שנה ב-300 מדינות. הם גילו שמחאות לא אלימות בהם השתתפו 3.5% מהאזרחים הצליחו ב-100% מהמקרים. במחאה שלנו משתתפים בין 3-7%, הרבה יותר מעל הסף של 3.5%. לכן גם על בסיס המחקרים המחאה שלנו תצליח. עורכי הדין שביניכם, תלכו להצביע ב-20 ביוני, שלא ישחילו לנו את ההפיכה דרך נציגי לשכת עורכי הדין בוועדה לבחירת שופטים. לעולם לא נוותר על עתיד הילדים שלנו. באנו חושך לגרש. אנחנו נגרש את החושך. תודה רבה לכם. שכחתם שהארץ היא לא רק שלכם, הארץ גם שלנו ועל זה נלחם. זה לא יעבור, זה לא יעבור, אנחנו נעצור את זה, זה לא יעבור.